כנסת מתן כהנא, שלום. שלום, בוקר טוב. טוב, עוד מעט נדבר על הממשלה באופן כללי, אבל בוא נתחיל מהחדשה הטריה ביותר הבוקר הזה. 61 חברי כנסת, ככה אנחנו מתבשרים. אין 61. רגע, תהילה, זאת השאלה, אפשר להשלים. דורשים להחליף את יושב ראש הכנסת בחבר הכנסת מיקי לוי. אנחנו רואים את החתימות שתכף נראה ביחד על המסך של כל חברי סיעת ימינה. עמיחי שיקלי כבר מחוק, והנה אנחנו שומעים הבוקר שניר אורבך, שחתום שם, גם הוא מחליט למשוך את החתימה שלו. אתה יכול לאשר את זה? אני שמעתי את זה רק הרגע ואין לי מה להגיב כרגע. אבל זה לא קצת מוזר שהחתימות האלה מוגשות, והנה כבר ברגע שזה קורה ומתפרסם דברים משתפשים? אני מבין את זה שבאמת זה נראה לא כל כך מוצלח. נבדוק, אין לי תשובה כרגע על הדבר הזה, כל סיעה מכינה, דפים כאלה. אני אשאל את זה אחרת, חבר הכנסת מתן כהנא. האם יש לכם צצת אטום בסדר גודל של ניר אורבך בתוך הסיעה? תראה, אני לא הדובר של ניר, אני אתמול נפגשתי איתו, זה לא סוד שניר, המהלך הזה יותר קשה לו מכל מה שאני דיברתי איתו עד כה, אין לו כוונה ברמה האישית לעשות מעשה שיעצור את השבעת הממשלה הזו, ככה זה היה בפעם האחרונה שאני שוחחתי איתו על זה, ואני מקווה שכך זה יישאר. אנחנו יודעים שהוא נפגש אתמול עם נפתלי בנט. אתה יודע אם נפתלי בנט יצא מעודד מהשיחה הזאת? אני הייתי שם בתחילת, כשהם נכנסו לפגישה, פגשתי את ניר. אני לא יודע איך הפגישה נגמרה, מאז לא הספקתי לדבר איתו. אבל שוב, אמרתי, אני יודע מערכת יחסים ארוכת שנים ואמון הדדי בין נפתלי לבין ניר אורבך, ואני מקווה שהנושא הזה ייפטר. תגיד, מתן, איך אתם מתעוררים לבוקר הזה? כי אתה יודע, יש הרבה ביקורת גם בימין. קיבלתם אתמול החלטה לא קלה. נהוג לדבר על נפתלי בנט והילד שקד, אבל זה לא רק הם, יש סיעה שם. רגע, אני אגיד משהו שמתן כהנא לא יכול להגיד. בסדר, אני אגיד לך את זה עכשיו שזה בחוץ, בטח עוד יכתבו על זה לא מעט. כשנפתלי בנט מצמץ וגמגם והיה מחפש חיזוקים ללכת למהלך הזה, הוא היה מתקשה למתן כהנא. מתן כהנא היום בתוך סיעת ימינה, הוא לא יכול להגיד את זה, אני אומר את זה. הוא עמוד השדרה העשוי מבטון מזוין של סיעת ימינה בתוך המהלך הזה. עד כאן עכשיו... רק לעשה כן עם הראש. זה אותו רקדן בלרינה. זה אותו רקדן בלרינה שאמר שאני ארקוד ואני אהיה רקדנית בלרינה כשאנחנו נצטרף ללפיד. אז איך אפשר לסמוך עליו? כן, מתן, אנחנו איתך. אני מהרגע שהבנתי שלא ניתן להקים ממשלת ימין, אכן הייתי מאלה שדחף ללכת למקום הזה של ממשלת האחדות. נכון, רצינו ממשלת ימין, עשינו מאמצים גדולים כדי שתקום ממשלת ימין. לא עשיתם שום מאמצים, אתה סתם עונתם את הציבור. די, שלומי, תשנייה רגע, אנחנו מנסים לראיין אותו, לא לריב איתו. אנחנו לא רבים. מנסים לראיין אותו, אנחנו רוצים לשמוע את מה שיש לחבר הכנסת לומר. אנחנו עשינו מאמצים גדולים להקים ממשלת ימין, אני הייתי חלק מהמאמצים האלה, אני אומר לכם שכל ממשלה שנתניהו היה יכול להשביע, היינו מצטרפים לממשלה הזו. בוודאות מוחלטת, אני אומר לכם, היינו מצטרפים לממשלה הזו וגם ניסינו להקים אותה. לא אנחנו אלה שמנו את הממשלה הזו. בהינתן המצב שלא היה ניתן להקים את הממשלה הזו, אני חשבתי שנכון ללכת לממשלת האחדות, וזה גם מה שהעברתי לנפתלי בנט כל הזמן. אני מלא אופטימיות לקראת הקמה של הממשלה הזו, זו לא הממשלה שחלמנו עליה, אבל אני חושב שיש פה הזדמנויות גדולות, ואם ממשלה כזו שמורכבת מימין, ממרכז ומשמאל... איזה הזדמנויות, חבר הכנסת כהנא? יש פה הזדמנויות, דבר ראשון, להוציא את מדינת ישראל מהכאוס המטורלל שהיא נמצאת בו. אתם קצת שכחנו, אנחנו במדינה שאין בה כבר... לא, זאת לא סיסמה, אנחנו במדינה שכבר שנתיים וחצי אין בה תקציב, אנחנו במדינה ששנתיים לא היה בה מפכ"ל, אנחנו במדינה שהיה בה אסון אזרחי של 45 הרוגים, ואף אחד לא בודק מה היה שם. אוקיי, אז העברת תקציב, אבל תקציב זה אף פעם לא משאת נפשה של ממשלה. זה איזשהו כלי פרלמנטרי. מה התקווה הגדולה שלך ליישם בממשלה הזאת? אנחנו רוצים ליישם הרבה דברים, לבנות בתי חולים, לבנות בתי ספר, לבנות פסי רכבת, פשוט להוציא את המדינה קדימה, להזניק את הכלכלה קדימה, לצאת מהמשבר הכלכלי של הקורונה. אז אני אומר זה לא סוד שבממשלה שהיא ממשלת אחדות, אף צעד לא יוכל לחדד את האידיאולוגיות שלו עד הקצה. נכון, וזה רלוונטי אלינו, ורלוונטי גם לצד השני. תאמינו לי, גם להורוויץ, לא היה קל למנות לראש ממשלה מישהו שהוא מנכ״ל מועצת יש"ע.
לשעבר. נתן, אני רוצה לשאול אותך משהו, אבל, כי דיברנו על זה קודם, ועלתה פה המילה הונאה, ודיברנו על, על, על הסיפור הזה שלכם. לא, אי אפשר היום להגיד, להודות, שבעצם טעיתם כשאמרתם את מה שאמרתם על יאיר לפיד, שהאיש לא באמת מסוכן למדינת ישראל, שהוא כן יכול להיות ראש ממשלה, שכן אפשר לעבוד איתו, שהוא לא כזה אסון. יכול להיות שהיום מגיע בבוקר הזה, הגיע הזמן להגיד, שמעו, טעינו, טעינו, זה היה קמפיין, זה היה קמפיין לא מוצלח. צריך להצטער על הדברים שאמרנו, ואני חושב שאם אני אתחקר לעתיד לקמפיינים עתידיים, אז אני לפחות אשתדל להיות הרבה הרבה יותר זהיר בדבריי, אבל עכשיו אל מול מה שיש לנו פה, האם לעשות כמו מנהיגי מפלגות אחרים, שמטפסים על העצים הכי גבוהים בסביבה, על הסולמות הכי גבוהים, כדי לדבוק בכל מה שהם הבטיחו, אבל יגררו אותנו לחורבן בית שלישי, אז אנחנו בוחרים כן לעשות דברים אחרת, להתבאס מהאמירות שאמרנו, אני מכבד את זה שאתה אומר. אבל לצאת קדימה. אבל לצאת קדימה, זה לא קל. באמת, זה תחושה לא נעימה, התחושה הזו. ואני מבין את אלה שכועסים עלינו, אבל אנחנו עכשיו נאלצים לעשות מעשה מנהיגותי, כדי להוציא את מדינת ישראל מהכאוס שאנחנו נמצאים בו. מה הציפייה שלך מיושב ראש הכנסת עכשיו? אני חושב שנכון להשביע את הממשלה כמה שיותר מהר, כדי שתקום פה ממשלה ותתחיל לעבוד למען אזרחי מדינת ישראל. כי אתה חושב שב-12 הימים האלה שזה עלול להתארך קצת ראש הממשלה, עלול לסכל את זה? אני חושב שבכל מקרה, אחרי שהממשלה תושבע בעזרת השם, אז כל הרוחות יירגעו והממשלה תצא לדרך ולהתחיל לעבוד. וככל שהזמן הזה יימשך, הסיטואציה החברתית במדינת ישראל היא פחות מוצלחת. אוקיי, חבר הכנסת מתן כהנא? כן, רק לסיום, תגיד, אנחנו מודעים לזה שמופעל הרבה לחץ, עלה פה קודם השם של אורבך. תאר לנו ככה טיפה את מנגנון הלחצים שמופעל על המפלגה שלכם מבחוץ, כי בעצם אתם עומדים שם באמצע כל הסיפור הזה. מופעלים הרבה מאוד לחצים. חלקם לגיטימיים לגמרי, זה לגיטימי לחלוטין מצד מפלגות אחרות, לנסות לשכנע חברי כנסת, זה בטווח הסביר, אבל מצד שני גם מתקיימות הפגנות מאוד מאוד קשות, מחוץ לבתים של עידית צילמן, מחוץ לבית של הילד שקד, מחוץ לבית של ניר אורבך, באמת הפגנות, חלקם הופכות להיות לא נעימות, גם ליד הבית שלי התקיימה הפגנה מאוד מאוד לא סימפטית, אני קורא לכולם, זה מחלוקת פוליטית, זה מחלוקת אפילו קשה, אבל צריכים לשמור על הגבולות של השיח, ואני חושב שאם ראש הממשלה אומר שאנחנו סכנה למדינת ישראל, ואם מנהיגים חרדים אומרים שצריך לעשות הכל כדי לעצור את הממשלה הזו, אז יש אנשים שעלולים להתבלבל. רגע, אבל אתה אומר, חבר הכנסת קהלה, שמעתי אותך אומר את זה גם אתמול ברדיו, ואז הלכנו אחורה לראות מה באמת אמרו הרבנים, אמרו הכל במסגרת החוק. אז יכול להיות שגם פה יש איזשהו ממד שאתה מנסה לגרום לנו לחשוב שיש פה הסתה לפעולה פלילית? אז אני שמח מאוד לשמוע שזה הכל במסגרת החוק, ואם זה הכל במסגרת החוק, אז זה הכל במסגרת החוק. אני אומר שזה כלום, כי אני אומר לך שאנחנו שווי שלטון, גם הליכוד וגם הציונות הדתית וגם החרדים. בימים הטובים היו באים למתן כהנא 10,000 איש, הציונות הדתית היו באים במתנחלים באוטובוסים, והיו יושבים לו על הגג רעפים שם, לא רק בחצרות, והיו יושבים לו בסלון, ולא היו נותנים לו לנשום. אנחנו פשוט צבאי שלטון, זה לא הפגנות, 50 איש ליד הבית של הילד שקד, זה לא הפגנות, אנחנו צבאי שלטון, ויכול להיות שזו הגזרה משמיים, שהורידה אותנו לאופוזיציה, נקבל סירת לחי, נתעורר, ונחזור עם סכין בין השיניים. זה נכון, חבר הכנסת כהנא, תגובתך. אני, שלומי, אם היית נוכח בהפגנה, אפילו ליד הבית שלי, איזה דברים שנאמרו שם, איזה קריאות נקראו שם, כולל כלפי הילדים שלי. מתן, אני פעם אחת פגעתי בטייס, יותר אני לא אפגע בטייסים. אתה בשבילי, באמת, מעל לכולם, כי גם מעל הפוליטיקאים, ואני לא אפגע בטייס, ולא אומר לך מה שיש לי לומר לך. אבל אלה לא ההפגנות, ואתה יודע את זה, הציונות הדתית, המתנחלים, והדתיים והחרדים שהוציאו מיליון איש ליד בתי המשפט, אנשים רדומים, אנשים אדישים, אני מדבר אצלנו. שלומי, רוב העם בעד הממשלה הזאת. אנחנו שבעי שלטון. רוב העם בעד הממשלה הזאת. ולכן טוב יהיה, שלומי בביקורת עצמית. נרד לאופוזיציה ונחזור עם סכין בין השיניים ונפיל את הממשלה ונחזור לשלוט, זה הכל. אוקיי, חבר הכנסת מתן כהנא, תודה רבה על הדברים האלה הבוקר. תודה רבה.